ויאמר השם אל משה בוא אל פרעה כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו למען שיתי אותותי אלה בקרבו ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים ואת אותותי אשר שמתי בם וידעתם כי אני השם. משה רבנו עליו השלום כשראה את פרעה הרשע איזה עקשנות הייתה לו, קיבל ממנו חלישות הדעת, אמר איפה אנחנו, כאלה עקשנים יש בקדושה? ראיתם פעם מישהו כזה עקשן בקדושה? לא ראינו עד כדי כך. אדם חייב להיות עקשן בקדושה. מסכת במות סמך ג' בתוספו, דרך הוא שהולך לבית המדרש יהיה אדם גדול, אבל רק אם הוא עקשן כמו רבי עקיבא שראה טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה ובסוף האבנים שחקו מים. חשוב מאוד שאדם יהיה עקשן, בלי עקשנות בקדושה לא יגיע לשום מדרגה, מוותר לעצמו בקלות. וזה לא רק בענייני הקדושה, גם בענייני העולם הזה. אדם עכשיו מתחיל דיאטה, רוצה להוריד איזה כמה קילוגרמים, מתחיל לך איזה יום אחד, החליט שעתיים הוא עושה סיבולת לב רעה, ורץ, רץ, רץ, ואחר כך שנה שלמה הוא לא עושה כלום. זה לא יצא מזה כלום. אדם עכשיו מונע את עצמו לא לגעת בשום דבר עם סוכר, או שום דבר עם פחממות. ואחר כך שבת הוא מתייאש, נופל על הכל, אוכל גם עם ריבית והצמדה של מה שלא אכל עוד לפני זה. זה אדם חלש האופי, לא יגיע לשום מדרגה. לא ברוחניות ולא בגשמיות. אבל אדם שהוא לומד ולא מצליח, וממשיך ללמוד ולא מצליח, ולומד ואין לו חשק, ועוד הפעם פותח את הספר ובלי חשק, ועוד הפעם סופו שיגדל, סופו שיפתח. על זה כתוב, והיו הדברים האלה, על לבביך. מה זה על לבביך? צריך להיות בלבביך. הדברים, דברי התורה, צריכים להיות בתוך הלב, התורה משכנה בלב. רבנו יוסף חיים עליו השלום כותב, התורה פותחת בבית, מסיימת בלמד. בית בראשית, מסיימת בלמד לעיני בני ישראל. אז למה פותחת בבית, מסיימת בלמד? לומר לך, בית ולמד זה לב. תראה עוד אותיות מילוי של בית, בית יוטף, של למד, למד, מם, דלד. האותיות של המילוי זה אותיות תמיד. לומר לך כמו הלב דופק תמיד, אף תורה צריך ללמוד תמיד. ואיפה מקומה של התורה? בלב. צדיק חץ הנדרין רחמנה לי בבעיה, שהלב יהיה נקי, ועשו לי מקדש, היינו תארו את הלב ממידות רעות ושכנתי בתוכם. אז התורה נמשאת בלב, צריכה להיות בתוך הלב של הבן אדם. אז מה זה הוא אומר? והיו הדברים האלה על. מה זה על לבביך? בלבביך. ככה היה צריך להיות לכאורה תחבירית, ככה הפסוק היה צריך לומר, בהיגיון. אלא מאי? זה כמו שאדם יש לו קופסה, והקופסה הזאת סגורה משש צדדים, והוא שם על הקופסה, ועוד על, על, על יום אחד, מעומס הכובד, ייפתח הקופסה, זה הכל ייכנס בפנים. גם אתה, אם אין לך הצלחה בלימודים, אין לך הצלחה בזיכרון, תלמד, שים על הלב. אבל זה לא בלב, אני לא זוכר. שים על, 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 על יום אחד ייפתח הקופסה, הכל ייכנס לך בפנים. לכן אדם צריך להיות עקשן. לא רק בענייני העולם הזה צריך להיות עקשן כדי להגיע לאיזה מדרגה, אלא כל שכן בענייני הרוחניות. אם אתה לא תהיה עקשן, ועבד השם ברמח איבריך ושסה גידיך, בלי ליהנות תלמד. אתם יודעים כמה שנים אני למדתי בלי ליהנות? הייתי פותח את הגמרא ואין לי כוח בכלל לקרוא. ומכריח את עצמי לקרוא. מה תעשה? ככה זה, ככה זה עובד. עד מתי? עד שהשם יתברך פותח לך את הלב ואתה מצליח להבין מה שכתוב. או למצוא בזה איזה מתיקות. עד שאתה זוכה לחדש בתורה, עד שאתה זוכה למצוא בה קצת מתיקות. איך אומרת הגמרא? באהבתה תשקה תמיד הדעה ירבוך בכל עת. מה הדד הזה? כל זמן שתינוק ממשמש בו מוצא בו טעם, אף דברי תורה, כל זמן שאדם ממשמש בהם מוצא בהם טעם. אבל עד שאתה תגיע למצוא בהם טעם, זה לוקח זמן. כל שכן אם אתה רואה אינטרנט ואחרי זה הולך ללמוד תורה, רחת על המתיקות. אין מתיקות. לך תראה אחר כך כל מיני שטויות. אני לא מדבר זימה, זה בכלל מן דחר שמי. מרן החידה כותב בדבש לפי, מי שרואה זימה ואחר כך רואה דברי תורה, כל התורה הולכת לסתרה אחרה. צריך לעשות תשובה על זה שראה זימה, לחזור בתשובה, להגיד אני לא אראה יותר, ואז ילך ללמד תורה. לא אכתה ואשוב פיי עמוד בית יומה, אין מספיקים לעשות, מספיקים בידו לעשות תשובה, אלא יגמור בדעתו שלא ישוב. רמם הארי כותב בשאר הגלגולים הקדמה חף בית, שמי שמצופה בעריות סופו להתגלגל באוף, שנקרא רעה, שהאוף הזה יש לו עיניים חדות, התגלגל באוף. מי שמסתכל בעריות, ואמרנו בגמרא בסוטה חטא עמוד א', אמר רב, הגמירי הלכה למשה מסיני, אין יצר הרע שולט אלא במה שעיניו רואות. ובגמרא בירושלמי סמך זין אומרת במסכת ברכות, עין רואה ולב חומד וכלי מעשה גומרים. הכל מתחיל עם העיניים, היה הקדשה, היא בעיניים על הדרך. ולכן אם אדם לא יהיה עקשן מאוד בקדושה,
הוא לא יגיע לשום מדרגה. משה רבנו עליו השלום, כשראה את העקשנות של פרעה, חלשה דעתו. אמר, מה, ראינו דבר כזה בקדושה שמישהו עקשן עד כדי כך? בוא נמרביצים לו דם, צפרדע, קינים, ערוב, בך, בעמך, בבתיך, בחמורים, בגמלים, בכבשים, בצון, דבר כבד מאוד. לא מעניין אותו, הקשה את ליבו. עוד פעם, לא, אתה יודע מה, תלך, עוד פעם לא, עוד פעם כן, עוד פעם, מחליט שלא. מה, אחד כזה מזמן היו שוברים אותו. אנחנו שלא יבוא ולא יאיר על שונא ישראל, מביא איזה נגיף הכי קטן לבן אדם, איזה שפעת הכי קטנה, בן אדם מתמוטט על הרצפה וקורא להקדוש ברוך הוא, זועק להקדוש ברוך הוא, איזה בעיה הכי קטנה. פה הוא לא הביא בעיה קטנה, הוא הביא בעיות עצומות, שידד מערכות הטבע, מראה על מה השתבח שמו לעד. מה עשה לפרעו? ריסק לו את כל הגאווה שלו, ריסק. ובכל זאת, עקשן, לא תלכו. ואחר כך, עוד הוא מדבר איתו, מי ומי ההולכים? אמר לו משה, מה זה מי ומי ההולכים? בוא נע, בנערנו, בסקננו, בבנותינו, בגריחג השם לנו. אומר לו, הלכו נע הגברים כי אותה אתם מבקשים. אתה יודע מה? בוא נעשה נגושיישן, בוא נעשה קצת מסע ומתן. אל תלכו רק בנותיכם, לא? רק הגברים הלכו, כי אותה אתם מבקשים. אמר לו, גם אתה תיתן בידינו עולות וכבשים, אתה גם בעצמך תיתן. וכמו שהוא אומר להם בפרשת השבוע, מה אומר להם שמה? קומו צאו מתוך עמי, גם אתם, גם בניכם, כאשר דיברתם. מה זה כאשר דיברתם? שאתם אמרתם, גם אתה תיתן בידינו כבשים. קחו, רק תלכו, תצאו מהעם שלי וחזק מצרים לשלחם, כי אמרו כולנו מתים. אז נכנע לב הערל שלהם. משה רבנו כשראה שלא נכנע הרשע הזה. לא, מה זה קליפה, קליפה? יש קליפה, תיק-תק נכנעת. יש אנשים ישראל, הם רכי לבב, כמו שכותב הזוהר פרשת שמות דף י' ב'. אמר רבי שמעון, ותפתח את התיבה, ותער את הילד בוכה, ותחמול עליו, ותאמר מילדי העברים הוא. ואיך ידע שזה מילדי העברים? הלו יש גם מקסיקנים היו במצרים, וגם צ'רקסים היו במצרים. לא רק עם ישראל היה שמה. איך ידע מילדי העברים הוא? הזוהר כותב בחיינים. אתה רואה בחיינים? ותער, והנה נער בוכה, ותאמר מילדי העברים הוא. שעם ישראל הם בחיינים, היינו רכי לבב, הלב שלנו הוא טיק טק, הוא רך, בוכים להקדוש ברוך הוא. אבל זה הרשע, קליפה קשה, כלום לא עוזר לו. הביאו לו דם, הביאו לו צפרדע, הביאו לו קינים, שבע מכות ולא נכנע. אז משה אמר, די, אני לא מאמין על הדבר הזה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כי אני אכבדתי את ליבו, אל תיחלש שאין כנגדו בקדושה, הרי זה כנגד זה עשה השם אלוקים. אם יש כזאת עקשנות בקליפה, חייב שיהיה כזאת עקשנות כנגדה בקדושה, ומשה לא רואה כזאת עקשנות בקדושה, לכן אמר לו, כי אני אכבדתי את ליבו ועבדיו למען שיתי אותו תהיה בקרבו, אל תיחלש דעתך שהוא עקשן, אני הכנסתי לו את העקשנות הזאת, באמת אין כזאת עקשנות גם בקליפה. מישהו אחר, אם לא אני, מתעסק עם הלב של פרעה, לב מלכים ושרים ביד השם לכל השם יחפוץ יתנו. אז כיוון שהקדוש ברוך הוא אמר, אני מתעסקתי בלב שלו כדי למען רבות מופתי בארץ מצרים, לכן אתה לא מוצא כזאת עקשנות בקדושה. ולכן אדם חייב להיות עקשן, כל שכן לא לוותר על אף יהודי. היה פעם הייתי בניו יורק, אז יש שמה בית כנסת ידוע גדול מאוד, נקרא שערי ציון. יש שם אחד החכמים, נקרא רבי יעקב בן חיים, שמשמור אותו צדיק גדול. והוא, אבא שלו היה רבי ברוך בן חיים. שם יש לו אח לרבי יעקב, יש אח שמו דוד בן חיים. פעם אחת הייתי שם באיזה פדיון הבן, אז רבי דוד אמר לי שאבא שלו, רבי ברוך בן חיים, שהרב עובדיה היה אוהב אותו מאוד, היו באים לשם, היו עושים לו כבוד מלכים לרב עובדיה. כל אדום, זה הבית כנסת הענק שלהם, איזה 1,000 איש, מפוצץ היה שם, וחכם עובדיה היה יושב ומשבח אותו. רב עובדיה הלך למצרים, והרב בן ציון אבא שאול הלך לישיבת פורת יוסף, והרב בן חיים הלך לברוקלין להיות שם הרב. אז הם היו בני אותו מחזור, יש גם את התמונה המפורסמת שלהם, רואים שם גם את שלושת הרבנים האלה יושבים ביחד באותה תמונה. אז עכשיו אמר לי החכם רבי דוד בן חיים, אמר לי, תדע לך שאבא שלי עלה להיות בשערי ציון, הקהילה לא הייתה כזאת חזקה, היו גם נוסעים בשבת,
עדיין היו חלשים מאוד בדת. היום לכו תראו מה הולך שם, לא תאמינו מה הולך שם, איזה תורה יש שם. חכמים הוציאו מקרבה הקהילה הזאת אפלה ופלה. כל כך אוהבים תורה. יש ארץ מגדלת נדיבים, אמריקה מגדלת נדיבים. תראה איזה אהבה יש להם לתורה, כמה ישיבות בארץ מחזיקים הקהילה הסורית. ואין ספק שהקדוש ברוך הוא זוכר לקהילה הזאת, יש להם עבר מפואר והיסטוריה מפוארת מאוד בחכמים וברבנים. היסטוריה מדהימה. אז היה שם האבא שלהם, כשהוא עלה, הוא היה מעלה לתורה בשבת, מחללי שבת בפרסיה. אנשים היו באים לבית כנסת עם מכונית, ומתפללים והולכים למנהטן לעבוד. נוסעים למנהטן לעבוד, ככה היה. היו הולכים שם עם נעליים מאור בתשעה באב, עוד זה עוד מדי רבנן. עבירות מדי אורייתא, ולאט לאט התחזקה הקהילה, התחזקה והתעלתה, הגיעה לשם אחר כך רבי שאול קצין, זה בעל אור הלבנה. בכלל, קהילה הזאת זכתה להרבה עוד והדר בזכות האהבה שלהם לתורה. הרבה קהילות בברוקלין נשארו באותו רמה רוחנית, וזו הקהילה עלתה וצמחה מעלה מעלה. אז עכשיו אמר לי שהוא היה מעלה, אבא שלו היה מעלה לתורה אנשים מחללי שבת בפרסיה. והיו נוסעים, והיה מעלה אותם לתורה. וזה אסור. הרי לפי ההלכה, מחלל שבת בפרסיה, אומרת גמרא סמך זין במסכת חולין, במסכת עירובין, סמך זין ובחולין דפי עמוד ב', שזה נמשל לגוי. לא תקריבו מאדם או בהמה בבקר, תקריבו את קורבנכם. אומרת גמרא, מכאן שמקבלים קורבנות מפושעי ישראל, אפילו עשו מעשה בהמה, חוץ ממחלל שבת בפרסיה ועובד עבודה זרה, ששניהם הוציאו את עצמם מכלל ישראל. אלה לא נקראים עם ישראל. הערכתי בזה בשוט שלי מרכבות ארגמן בחלק ג', אבן העזר סימן כ"ח, ושם פלפלתי באורך וברוחב בעניינים האלה באנשים היום שמחללי שבת בפרסיה, מה דינם. כי מה שאנחנו מוצאים על חכם עובדיה שהוא מקל הרבה איתם, לא כולם הסכימו עם ההלכה הזאת, ויש הרבה אחרונים שכתבו מה פתאום להקל איתם, מה תקרא להם, תינוקות שנשבו? הם לא נשבו, הם יודעים שהם יהודים, והם יודעים שהם חיים בארץ ישראל. תינוק שנשבה זה מישהו שלקחו אותו, אמא שלו היהודיה לקחה אותו לפארק, והוא בוכה, שם האמא נזכרה שהיא שמה את המוצץ באוטו, הלכה רגע להביא את המוצץ מהאוטו, באה פאטמה הערבייה, לקחה את התינוק ככה, לקחה אותו לכפר וגידלה אותו. עכשיו התינוק הזה הוא גדל בתור ערבי, הוא לא יודע שהוא יהודי, זה תינוק שנשווה, שבו אותו הגויים וגידלו אותו כמו גויים. אחד כזה יש מקום לקף זכות, אבל החילונים של היום הם גדלים במדינת ישראל, הם גזרו חנוכיות בחנוכה והדביקו את זה על השמשות כשהם היו ילדים קטנים, הם יודעים שהם בנים של אברהם, יצחק ויעקב, והם זה שהם לא הולכים לשאול שאלות, אז זה שאלה, למה אתם לא באים לשאול? לכן יש הרבה מהאחרונים שמחמירים איתם. אפילו הרב בן ציון אבא שאול כותב באור לציון חלק ב' בעמוד ממאי, אם הוא אמר קדיש לא עונים אמן על הקדיש שלו. ככה הוא כותב. ואפילו הוא כותב שם בעמוד קופי א', אם הוא עושה קידוש לא מוציא אותך ידי קידוש. נפקמין על הרבה בעלי תשובה שבאים לבית של ההורים שלהם וההורים שלהם עושים קידוש. אם הוא מחלל שבת בפרסיה לא יצאת ידי חובה. לא קידוש, לא הבדלה, לא שום דבר. מחלל שבת זה דינו של כמו גוי לכל דבריו. הרב עובדיה חולק על הרב בן ציון אבא שאול בזה, ובשוט יביע עומר בחלק ת' סימן קופח' עוד למד ד', כותב שם הרב עובדיה שאנחנו נענה אמן על הקדיש שלהם ולא נדחה אבן אחרי הנופל וננסה לקרב אותם. וכנראה בשיטה הזאת הלך הרב בן חיים בברוקלין עליו השלום, שהוא היה מעלה מחללי שבת בפרסיה לתורה. אז בא אליו איזה אחד שהוא שומר שבת, צעיר, בדרך כלל הצעירים יש להם דם חם, סקנים כבר יותר נוהגים בסלחנות, אתם תראו גם יש פה איזה דרשן אחד, כשהוא היה צעיר, איזה אש, היום פוצץ את כולם, אפשר היה לדבר איתו, והיום הוא כבר סבא טוב, כבר הוא לא יוצא, הוא כבר לא עושה אש, הוא כבר ממותק, ככה הגמרא אומרת, סקנים ליבם רך, אז הצעירים הם אש, קצוב אותיו טלטלים שחורות כעורב, זה מורה על מידת הדין, אבל כשהוא סבא ולבושק את הלק חיוור ודרכן האמריקה אמר נקה, אז הוא יותר ממותק כבר מידת הדין, מקבל בסלחנות, מעביר, ככה זה הגמרא אומרת. אז אתה רואה שבא אליו איזה צעיר אחד לרב, אמר לו אס קסאו יעד, היום מדברים ערבית שם, אני אומר לכם הייתי שם פעם בשיעור גמרא בערבית, ولا سيدتي على سيدتي على اشلك ولا اسر حاجه ولا في الابايه كذا ده نسمع ولا اخته ربي يوحنان اخته قلت له هذا ايش قصه يا هذا قلت له ولا قال له ربي يوحنان اخته كذا ده انت روي سما بركه الشر يصار على كير بعربيت علونين بشبات שמخلكين دברי תורה בערבית.
הכל שמה בערבית, משהו מדהים. לאט לאט הצעירים כבר מתחילים לאבד את זה ומדברים רק אנגלית, אבל הקהילה המבוגרת יותר, השכבה היותר מבוגרת, כמובן מדברים בערבית. אז בא איזה אחד, אמר לרב, אש כסאו יעדם, נתת לו מחלל שבת בפרסיה עם מחידך, אתה נותן לו לעלות לתורה? מה אתה נותן לו לעלות? אז הוא אמר לו, תירגע, קודם כל אתה צעיר, ושנית, אם אני לא הייתי מעלה את סבא שלך לתורה, היום אתה לא היית פה. אז תגיד תודה שאתה פה. ככה סיפר לי הרב דוד בן חיים, שאבא שלו הרב בן חיים ככה הוא היה עושה. אז אתם רואים שאסור לוותר, אני אכבדתי את ליבו, צריך אדם להיות עקשן, גם על אלה המסכנים מי יודע איפה הם היו, אם לא היו מחזירים בתשובה, וברוך השם אח שורדרה. יש הרבה בעלי תשובה שעוסקים בתורה כמו שצריך, בזכות זה שיש הרבה עסקנים עקשנים, צדיקים שאוספים אותם מהרחובות, מכניסים אותם לבתי מדרשאות. היום בגלל הקורונה אני חייב להגיד לכם שהכל יידרדר. הכל יידרדר. כל השיעורי תורה יידרדרו, והישיבות יידרדרו, ואנשים מוצאים את עצמם ברחובות. בריחה וזליגה, משהו נורא והיום מה שהולך היום, נורא והיום. זה בדיוק, אתם רואים, זה פעמי משיח, זה החבלים האחרונים, שהקדוש ברוך הוא מדקדק ורואה מי נשאר איתי, מי להוויה אליי, ויאספו אליו כל בני לוי. ומי שילך אל התופת ואל השאול, אז הוא לא יהיה חזק ביראת שמיים. טיק טק, אתם יודעים כמה צעירים נופלים? אתם יודעים מה הולך בכלל בחוץ בגלל הקורונה הזאת והגזרות האלה? זה היום ונורא איזה זליגה יש מהקדושה ומהיראת שמיים. לכן כל אחד יגיד לאחיו חזק, יכנס לבתי כנסיות, יכנס לבתי מדרשות, יארגן שיעורי תורה, מה שאפשר להציל נציל, שלא יבוא משיח ואנחנו נהיה ערומים, עיניך ערום והעירייה, ועבור אלייך וערך מתבוססת בדמי חיי, שלפחות יישאר לנו הברית, דם פסח ודם מילה, שזה הדבר היחיד. יש לנו גם שטר חוב, רבי חיים בן אתר כותב, שלא תצאו במנוסה, לא תצאו תבולון. בגאולה הראשונה של מצרים לא היה לנו תורה. אז לא היה ברירה, אז הוציא אותנו במנוסה. אבל הגאולה הזאת, גאולה האחרונה, יש לנו שטר כתובה עם הקדוש ברוך הוא. יש איזה, חס ושלום, איזה אבא אמינה ששילח אותנו, כתב לנו איזה גט קריטות, תפתחו את הגמרא במסכת ברכות דף למד א', חס ושלום. בזכות התורה הזאת, שכל העוסק בתורה, אין לך בן חורים אלא מי שעוסק בתורה, יהיה לו פטור משעבוד מלכויות, יהיה לו פטור ממלחמת גוג ומגוג, יהיה לו פטור ממלאך המוות, אין לך חירות אלא מי שעוסק בתורה, אבל צריך לעסוק בתורה, לא רק לשבת לשמוע דרשות, לא רק לגרוס כל היום תהילים וזוהר, אלא לעסוק בתורה. אין לך בן חורים אלא מי שעוסק, ועוסק נקרא מי שסוגר את הפלאפון, פותח את הגמרא, לוקח את, כותב, ממרקר, עושה חזרות, עושה מזה עסק. זה נקרא לעסוק בתורה, אז הוא מקבל פטור. לכן זה חשוב מאוד לעשות את זה ככה. אחר כך כתוב אצלנו בפרשה, והיא חושך בכל ארץ מצרים. איזה חושך היה להם שם בארץ מצרים? כותב המדרש, חושך של גיהנם, שזה לא רק עדר אור, אלא זה ממשות. כמו, קשה להסביר את זה, אבל בואו נסביר לכם, לדוגמה, תיקחו משבצת, בואו נגיד שזה פלסטיק כזה, משבצת, ובפנים דחוס מלא צמר. ובתוך הצמר הזה, תכניסו בפנים בן אדם. אז הוא לא יכול לזוז. ככה היה, זה היה חושך עם ממשות, אי אפשר לזוז, ולא קמו איש תחת אחיו שלושת ימים. ככה, הם מקובעים, לא יכולים לזוז. אומר המדרש, כל עונשי גיהנם, ככה יש מה שהם קיבלו שם במצרים. תראה, בעונשי גיהנם מאכילים אותו גחלרת תמים. מי שעסק בתורה ודיבר דברי חולין, דף י' ב' מסכת חגיגה, הגמרא אומרת שם מאכילים אותו גחלרת תמים, שנאמר או כותפים מלוח על השיח ושורש רתמים לחמם. והשורש של הרותם הוא מאוד שמנוני. הגמרא בירושלמי אומרת ממסכת ברכות, שפעם אחד היה איזה אחד חכם, הדליק מדורה עם שורש של רותם. וכשקם, נזכר, וואי, שחרית עוד לא התפללתי, רץ מהר לתפילה והשאיר את המדורה ככה דולקת. אחרי שנה בא לאותו מקום ועדיין המדורה דולקת. לומר לך שהרותם הזה, השורש שלו כל כך שומני, שמחזיק את האש בתוכו כלויה. מי שמדבר דברי תורה ותוך כדי סך שיחת חולים, הכותפים מלוח עלי שיח. מהדברים שניתנו על לוחות הברית, הוא כותף עלי שיח.
שיח השדה, משהו שאין לו שום סתם דבר קשקושים של העולם הזה, שורש רתמים לחמם, מאכילים אותו. במצרים גם הקדוש ברוך הוא אכיל אותם, בך, בעמך, מה זה בך? ועלו בך הצפרדים, עלו בך. נכון שזה לא היה כמו שורש רתמים, אבל עלו בך מלמד שהיה אוכל פרעה לחם, והלחם היה נהפך לצפרדים בתוך המעיים שלו. בתוך המעיים שלו, רק לכן הוא אומר, יסר מעליי רק את המוות הזה. מה זה מעליי? מעליי, בתוכי יש, מעליי, בפנים, יש צפרדעים. ולא היו מתים. זה לא צפרדע חיה והיא מתעכלת עם, עם המיצים שבמעיים. נתן לה הקדוש ברוך הוא חיות בתוך המעיים של פרעה. ככה היה, הוא היה, כולם היה, פרעה. לא יכלו כבר, אתה יודע איזה שיגעון זה? אם הגמרא אומרת על גיטין, במסכת גיטין ונבב, שבא יתוש במוח של טיטוס ולא מת, 7 שנים היה מנקר בראש שלו, ואיך לא מת? אין אוויר, עילות העילות וסיבת הסיבות, הוא נותן כוח. ואיך יונה הנביא לא מת בתוך המעיים של הדגה? הוא היה צריך למות, עילות העילות וסיבת הסיבות, מה יש לו בעיה בזה? אין לו שום בעיה. וגם כאן, איך לא מתו הצפרדעים במעיים? זהו ככה. כי הקדוש ברוך הוא רצה. אז זה כנגד חוש הטעם. כנגד חוש השמיעה, אדם שנפטר יוצאים הכרוזים ומתחילים להכריז עליו בכל העולמות. רבותיי, אני שמעתי עדויות של מוות קליני. שאנשים שמתו מוות קליני ובאו סיפרו, אתם לא תאמינו איזה מבעיל זה. אתם לא תאמינו איזה מבעיל זה. מה אתה אומר, משה? יש, הוא מספר לך שכשהוא נפטר מהעולם, כך הוא אמר, שהוא נפטר מהעולם, הוא הצליח לקלוט בתודעה שלו את כל העולמות וצועקים עליו, רשע, רשע, והוא קולט את כולם מכל הכיוונים, שומעים את זה בכל העולמות ויש לו בושה, הוא לא יודע איפה לקבור את עצמו. זה דין הקרוזים. ואחר כך כשמגיעים לבית גברות, כותב שם הזוהר, כל המתים של אותו בית גברות יוצאים לקראתו, הנפשות שלהם, וצועקים עליו, מחרס מק, למה באת? עכשיו יפעילו באשמתך את כל התנורים, למה הדעת? זה זוהר מפורש פרשת ויחי, וזה חוץ ממה שצועקים עליו כשהוא מגיע לגיהנם. בקיצור, מכל המקומות הוא מקבל כאב ראש, אבל אם הוא צדיק, יוצאים הכרוזים ועושים לו קבלת פנים חמה. איך כותב הזוהר פרשת זוהר תיקונים, בתיקון ו' דף כף א', איך מקבלים את פניו בגן עדן? כמו שהוא קיבל אורחים בעולם הזה. אם הוא קיבל אורחים בסבר פנים תיאפו, תודה רבה שבאתם, אשריכם, אתם מזכים אותי, גדול מה שעושה האורח עם בעל הבית יותר ממה שעושה בעל הבית עם האורח, הנה אולי תיקחו לכם לדרך איזה עוגה, תחתוך להם, תשלח איתם, תיתן צמח בהם, הם מצילים אותך, דף פייזיין בבא מציאה גדולה, הכנסת אורחים יותר מהקבלת פני שכינה, מפרשת ועירה אנחנו לומדים שהקדוש ברוך הוא מדבר עם אברהם והוא אומר לו חכה רגע, יוקח נא מעט מים ורמחצו רגליכם, אל נא תעבור מעל עבדיך, עוזב את הקדוש ברוך הוא שמדבר איתו והולך לקבל ערבים, ערביים, עשה להם 3 שנות בחרדל. כמה מעלה יש בזה? אבל אם היה רשע, וואי. איך שהוא מת, דין הקרוזים על האוזניים שלו. אחר כך בכניסה לבית הקברות, כולם באים צועקים עליו, ואחר כך כשהוא יורד לגיהנם, כל המתים צועקים עליו. אדם הוא לכתיב אוי לרשע אוי לשכנו, הכי מסכן מי שנקבר על ידו. ולכן זה חשוב מאוד רבותיי לקנות קבר עוד בחיים חיותו, מי שיכול לעשות דבר כזה, כי אם לא ויזרקו אותך איפה שיזרקו אותך, תגיד יאללה אני כבר מת. בוא נאז, אתה לא התחלת אפילו להבין כלום מה קורה אחרי המוות, אם אתה חושב, יאללה, מה אני ארגיש כלום? אתה תרגיש? הלא חזל אומרים, דף י' ג' מסכת שבת, י' ח' מסכת ברכות, קשר עם הלמד כמחת בבשר החיים, מלמד שהוא לא יכול לצעוק, אבל הוא מרגיש. ואם יקברו אותך ליד איזה מחלל שבת בפרסיה, הלך עליך, אתה נידון גם בגללו. ולא מגלים לך סודות בגללו. שאני לא מדבר איתכם על כל הכוחים האלה, מה שהולך שם מחדל עד לב השמיים, מה שהולך עם הכוחים האלה שם בהר המנוחות, מה שיש לי לדבר על זה, רק אני שותק, למה אני אתחיל לעשות בהם, מה אני אספר לכם איזה, מה הולך, מה אתה אומר משה? דבר, אין בעיה, אתה אוהב אש ותמרות השן, אתה אוהב. עזבו, לא, זה לא הסוגיה שלנו היום, יש לנו עוד מה להתאפר. לכן, אדם שיהיה חכם, מה, בקבר זוגי?
אם מדובר על אחד שעשה מעשים טובים וקבור על ידך ולא יודעים, אז זה מעשה מעשים טובים, זכית. אי אפשר לדעת. לכן אתה צריך להגיד, האדם יראה לעין, השם יראה ללבב. מקסימום שאתה יכול לעשות זה ללכת לחפש מישהו ירא שמיים, מישהו שכבר קבור. אם הוא כבר קבור, אז עוד יותר טוב. נו, מה אני אגיד לכם? יש הרבה מה לדבר בסוגיה הזאת. עשיתי עליה שיעור פעם ביזדים, כתבתי עליה תשובה בשוט שלי בחלק וב, ויש עוד מה לדבר על כל הסוגיות של הכוחים האלה, מה שהולך שמה, אדם זב שמה מהכוחים, ושומנים, וחלבים, ועשו לזה מרזב, ואפילו לא מכסים אותם עם חול עד למעלה, ואם זה לא מחובר בכלל, אם זה לא מחובר, כל הכברת הזאת שהם עשו, אם זה לא מחובר לער, אז זה נקרא כאילו אין לו קבר, הילדים שלו עדיין עוננים, הוא לא קבור בכלל, ויש בזה כל כך הרבה בעיות. אז אני מכיר תיאביה עומר חלק ת', ואם תלמדו את התשובה הזאת, נדמה לי למדלית ביורדיה, אני לא זוכר, ואם תלמדו שם את התשובה, אתם תראו שיש הרבה מה לדבר, שהוא יתיר את זה אולי בדיעבד, ורק בחוץ לארץ זה היה, לא בארץ ישראל, והם סומכים. נו, יש מה לדבר, בקיצור. אז אם אדם חכם, יזדאג לעצמו עוד בחיים חיותו, יבוא לבית קברות שיקבלו את פניו צדיקים, כי הוא יהיה צדיק. את חוש השמיעה במצרים, איפה הם נענשו? גם כן בצפרדעים. עשו להם רעש, כל הזמן, קווק, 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 לא יכלו יותר. עד שאמר, רק יסר מעלי את המוות הזה. כתוב שמה שמשה רבנו שואל אותו, התפאר עליי. בוא, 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 פרו, בוא, בוא, יא גמד. בוא, פרו, תתפאר עליי. בוא, תתגאה עליי. לא, מתי אתה רוצה שאני אתפלל לקדוש ברוך הוא שיסיר את זה ממך? ויאמר למחר, ויאמר כי דבריך למען תדע כי אין כאשם אלוקנו. לא הבנתי, למה לא פרעה אומר עכשיו? מה, קשה לך המכה? עכשיו, קח את זה, עכשיו, שיסתלקו הצפרדעים. מה אומר לו למחר? אלא פרעה חשב שמשה רבנו יודע שעוד כמה דקות המכה עומדת להסתלק. לפי הכוכבים, לפי השמיים, הוא חשב אותו בהתחלה מחשף את משה, חס ושלום. לכן משה בא אליו, ככה הבין פרעה, ואומר לו, מתי אתה רוצה שיסתלק? בטח, אתה עוד יודע עוד כמה דקות הם הולכים להסתלק, בשביל זה אתה שואל אותי את זה עכשיו, כי אתה תגיד שאני אגיד עכשיו תלך. לא, אתה יודע מה? למחר. לכן הוא אומר לו למחר. וזה, ויצעק משה אל השם על דבר הצפרדעים אשר שם לפרעה. מה זה ויצעק? והתפלל. מה זה ויצעק? אלא משה רבנו אוחז שצריך אדם להשמיע תפילתו לאוזנו. ומהרוף הקרקורים של כל מצרים, קווה, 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 הוא לא יכול להשמיע לעצמו. לכן ויצעק, השם, ורק ככה הוא יכל להשמיע לאוזנו. כי אם לא היה רעש בכל מצרים. כנגד חוש המישוש, יתלו אותו בגינה מהידיים אם הוא גזל מהידיים. והרגליים אם הוא הלך לדבר העבירה, מהלשון אם הוא דיבר לשון הרע, וזה הכל מסכת גיהנם שמביא אותה הרב אליהו דוידה שעליו השלום החסיד תלמיד הרמק, והוא מביא את מסכת גיהנם בספר שלו ראשית חוכמה, והוא מביא שמה מדרשים עם רבי יהושע בן לוי שהכניסו אותו לגיהנם, והלך וראה מה נמצא שמה, כמו שלפני שהוא אחר כך הלך לגן עדן, רבי יהושע בן לוי בגמרא במסכת כתובות עין זין עמוד ב', הוא היה גם בגיהנם ביקר, והוא מביא שמה את כל הסיפור מה היה, וראה שמה אנשים תלויים מהזרועות שלהם, מהידיים שלהם. חוש הראייה, אדם יראה את הגוף שלו מטליע, וזה צער גדול שהוא רואה הגוף שלו. בוא נע, כמה שעות שם בחדר כושר, וכמה אבקות הוא לקח וויטמינים, ועשה את הגוף שלו יפה, ובסוף הוא רואה כל מאכל התולעת, ומביש. וכנגד חוש הריח, יהיה נידון בצוער או תחת. וגם, לא רק זה, רבי יהודה פתאי הכותב ברוחות מספרות, שבא איזה דיפוק אחד ונכנס באיזה בחורה בבגדד, ואמר לה, מה הכי קשה לחיה? אמרה לו, הכי קשה שהכריחו אותנו לרחף מעל הבית קברות. כי מעל הבית קברות של אנשים רשעים, צחנה עולה שם עד השמיים. ויש שם ריח רוחני קשה מאוד, לכן אדם אסור לו להיכנס בית קברות, מקום שרשעים קבורים, כל שכן גויים, אם קבורים שמה, פוגע לו בנפש. וכל בכלל, כל מדורי גיהנם מסריחים. מאיפה אני יודע? ספר החזיונות למערכו, חלק א', סימן י' ב', כותב שמה שבשנת שינון נפטרה אשתו השנייה של מערכו. ואמר, נכנסנו אצלה מוצאי שבת כדי לראות יציאת נשמה. ופתאום פתחה את העיניים שלה, וברכה ברוך אתה השם בורא עצי בסמים. ושאלתי את אשתי הרבנית, מה זאת הברכה עושה כאן? אמרה לי שהעבירו אותה דרך גיהנם,
ומסריחה גיהנם והשנה כעשן הכבשן, וריח נורא של גופרית עולה מתוך גיהנם. ואז הכניסו אותה, לפני שהכניסו אותה לגן עדן, העבירו אותה בשדה של הדסים, כדי להעביר לה את הריח הרע שהייתה בגיהנם. ולכן בירכה על עצה בסמים, שהייתה, אתם מבינים שהייתה חצי חיה, חצי מתה. ובכל זאת, הייתה אישה גדולה, אשתו של המרחו. והיא מעידה שככה היה ריח של שריפה בתוך גיהנם, שיקחו אותה. אז למה בכלל העבירו אותה דרך גיהנם? כי כולם עוברים, גם נשים וגם גברים, הדרך לגן עדן עוברת דרך גיהנם. הצדיקים שעוברים בדרכם לוקחים איתם את מי שתם זמנם. לא יאסוף אותי מהפאות שלי וירים אותי מגיהנם סתם. זה המצאות, אין דבר כזה. אלא מי? מי שתם זמנו בגיהנם, הוא לא עולה לגן עדן. הוא מחכה שמה בתחנה המרכזית. עד שיבוא איזה צדיק ויקח אותו איתו ויעלה אותו, כי אין לו כוח מרוב השיגים והסירחון שיש עליו מהצועה של גיהנם, אין לו כוח לעלות למעלה לבד. אז הוא צריך איזה צדיק, וסיוע של הצדיק יעלה אותו למעלה. אחר כך, כשלפני שהוא נכנס לגן עדן, חייב לטבול בנהר דינור, להסיר מעליו כל הצועה הרוחנית של גיהנם, ואז הוא עולה למעלה לגן עדן. ככה זה יצא. אז אתה רואה... אז מה אתה רוצה שאני אספר לך? זה מה שהיה בפרעה במצרים. לקח להם על הגיהנם, על שונא ישראל. אתה אל תדאג. אתה מצבך אל תדאג. מה? אתה צדיקים? משה, אל תצחיק אותי. אתה מעמך כולם צדיקים, אל תדאג. אתה תהיה בגן עדן, שיש שם דרשות, תפריע שם גם כן. יהיו מבסוטים ממך. בכל מקרה רבותיי, שיצא הספר שלי מעשה מרכבה באורך וברוחב מכל מקורות של חז"ל, בשקלא וטריא עם מעשיות שמצינו למקובלים ברבנו ארי, הבאתי את הכל, באמת עבודה קשה של למעלה מ-10 שנים כתבתי את הספר הזה. זה עדיין עוד בשלבי ההגייה האחרונים, וכשיצא אתם תוכלו לראות את הכל. כל אחד יהיה לו את כל המדריך, מה קורה מיד אחרי הפטירה, היציאה מהגוף, לאן לוקחים אותו, את מי הוא רואה, את מי הוא פוגש, איך שהוא נכנס לבית קברות. הבאתי את כל הזוהר עם כל המפרשים, הכל מסודר. אני אומר לכם, זה מדריך שבן אדם יוכל לפתוח, לדעת מה הולך לקרות, כל היכלות האור וכל היכלות החושך, כל המסלולים האפשריים. את הכל ליקטתי, הבאתי את הכל. זה עבודה פרך של למעלה מעשור, ואני מקווה שבאמת זה יהיה לכם לתועלת, כדי להכניס יראת שמיים בבן אדם ולהציל את נפשו מרדת שחת. על כל פנים, זה מה שאמר, והיא חושך אפלה בכל ארץ מצרים. הזוהר פיקודי ברש סמיכת עמוד ב' כותב, חושך זה סמיכמם, אפלה לילי, ששתיהם באו על המצרים במצרים ועשו בהם שפטים, ולעתיד לבוא יחשך העולם. זוהר פרשת שמות בדף זין עמוד ב' כותב, וכמה פריצים מבני עמנו ערב רב יעמדו נגד משיח צדקנו, וילכו עם הערב רב לרצוח את משיח צדקנו. והעולם יהיה חשוך תתוו יום, יהיה חושך, ילקו המאורות 15 יום, והרבה מישראל ימותו באותו החושך. הכוונה זה מהערב רב, שאין להם אמונה. ועל אותו זמן כתיב, כי הנה החושך יכסה ארץ וערפל לאומים. והזוהר פנחס ברש ממתת עמוד ב' כותב, ימותו כל המנהיגים של הערב רב. זה מה שיהיה ב-15 ימי החושך, שיהיה, כי מצאתך מארץ מצרים הרינו נפלאות, נום פלאות פי 50 ממה שהיה במצרים, עתיד להיות. וזה מה שאמר, והיא בחצי הלילה, ואדוני יקע כל בחור בארץ מצרים, יבחר פרעה יושב על כיסו, וכל בחור אשר בשבי בבית הבור, וכל בחור בהמה. אם השם יקע, זה מיטת נשיקה, לא? דף י"ז עמוד א' מסכת בבא בתרא, הגמרא אומרת שמה, שלושה אבות ושלושה אחים מתו מיתת נשיקה, ותמות שם וימות שם על פי השם. אז אם השם לקח אותם, מתו המצרים מיתת נשיקה? יש דבר כזה, אפשר להגיד דבר כזה שמתו המצרים מיתת נשיקה? אז איזה זכות הייתה להם? אז הזוהר מתרץ, זוהר וירא קי"ז עמוד א', שלא הקדוש ברוך הוא לקח אותם, דיבורו של הקדוש ברוך הוא לקח אותם. זאת אומרת, כנראה איזה מלאך או איזה גזרה, איש שהמיטה אותם. יש מי שתרץ, מי שנכנס לבתים של היהודים, מצרי שהסתתר, באמת השם לקח את הנשמה שלו. מה זכה?
שמלאך המוות ייקח את הנשמה שלו. אמר לו, אין מלאך המוות בלילה הזה. אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא משליח, אני אדוני, אני הוא ולא אחר. מי זה לא אחר? סמך מם שנקרא אל אחר. בדרך כלל הוא לוקח את הנשמה. דף חף עמוד ב' במסכת עבודה זרה, הגמרא אומרת שמה שהוא לוקח את הנשמות, יפתחו נונה א' מסכת ברכות, אבל כאן הקדוש ברוך הוא לקח את הנשמה. ומה זכו המצרים שהשם לקח את הנשמה שלהם? כי האמינו בהשם יתברך ופחדו ממנו, ולכן הסתתרו אצל המצרים. זכות האמונה הזאת זיקתה אותם שהשם ייקח את הנשמה שלהם. זה מה שהיה. אבל הרמ"א כותב על הזוהר בעיראק ובית, שהקדוש ברוך הוא רק סימן את הבכורים. בא מלאך המשחית ולקח את הנשמה שלהם. אז ממילא בכלל אין לזה שום, אין לזה שום קושייה. זה הטעם. יפה. היה איזה אחד התלונן לרב שלו, מה זה, שבעת ימים תאכלו מצות? אי אפשר עם המצות האלה. קשה לו, נשבר לו השיניים כבר עם המצות האלה, נכנס בכל החורים. אמר לו, אז מה אתה רוצה? אמר לו, בפסח אין מה לאכול. סוכות אין איפה לאכול. למה? כל פעם לך תמצא בסוכה, לך זה, אין איפה לאכול. ראש השנה אין זמן לאכול. כל הזמן אתה בתפילות. יום הכיפורים אסור לאכול. בפורים שיקורים מדי כדי לאכול. חנוכה משמין מדי כדי לאכול. שבועות עייפים מדי כדי לאכול. עד שבטו בשבט, הכל יבש. אין מה לעשות. אז זה בעיה. יפה. אחר כך מה אמר? אחר כך אמר, החודש הזה לכם ראש חודשים. מה זה לכם ראש חודשים? לכם. הוא רומז לכם החודש. יש בחודש שלושה חלקים, עד תתוו הלבנה מתמלאת, בתתוו היא מלאה, ואחר כך מתתוו הולכת ונחסרת. ככה החודש הזה לכם, רומז לכם. מה רומז? שאדם יש לו ימים של עלייה, כשהוא קטן עד גיל 20. אחר כך מגיל 20 הוא זוהר, הוא זורח, הוא חזק, ואחר כך הולך ויורד. כתבו במחקרים שגבר מגיע לשיא של של הפריחה הגופנית שלו בגיל 18 עד 20. זה משתנה. מ-18 עד 20 הוא בשיא שלו. מגיל 20 הוא רק הולך ודוח. לעומת זאת אישה, היא מגיעה לשיא שלה בגיל 32, משם היא הולכת ודוחת. לכן הן חזקות, בעין הרע. יש להן וכף. אז זה, תכניס את הפה, תכניס, יופי משה, תכניס. קשור, לא קשור, העיקר תכניס. לכן אמר, החודש הזה רומז לכם. הייתה פעם איזו אישה אחת שהייתה עושה הרבה תוכניות. אתם יודעים, נשים, אם אתה לא בתור גבר תחזיר לה את הדעת, היא בורחת לה הרבה מחשבות. ומה אם, ומה יהיה, ומה יקרה, ומה... בונה, עוד לא נולד הילד, את חושבת על החתונה שלו ועל השידוכים שלו. חכי! ככה זה נשים, הן בורחות עם המחשבה הרבה פעמים, ואתה צריך כל פעם, בתור אחד שלומד תורה ויותר מרוכז ומפוקס, תחזיר לה את המחשבה. כשזה נדבר, כשיהיה נגיע, שלא תברח עם המחשבה הרבה פעמים. הייתה איזה אחת שהייתה בורחת עם המחשבה שלה כל פעם. מסכנה ענייה, לא היה לה אף אחד מהעולם, רק ברה אחת כחושה. פרה, פרה הזאת כל יום הייתה הולכת, יורדת אל הרפת וחולבת אותה ושמה כוס של חלב, שמה אותו בקד. הייתה ממלאה את הקד אחרי כמה ימים, התמלאה הקד ושמה את הקד הזה על הראש שלה, ונשים מסוגלות לסחוב על הראש. פעם הערביות בעיר העתיקה, היה אפשר לראות את זה, היום כבר כמעט נעלם, היו שמות הרבה על הראש. למה? אישה יש לה גולגולת אחת, כי אם היה לה שתי חצאים כמו הגבר, הייתה מתפצחת הגולגולת שלה בלידה מהכאבים. ולכן יש לה גולגולת אחת, לא כואב לה לשים מסעות על הראש שלה. שמה קרית על הראש, על הקרית שמה שמה את הקד עם החלב, שמה את הקד והתחילה ללכת לשוק. והיא הולכת ואומרת, מה אני אעשה עם כל החלב הזה? לא שתיתי, לא אכלתי, לא ראיתי יום ולא לילה בשביל לאסוף את החלב הזה. אני אקח, אקנה מהחלב הזה שתי עופות, זכר ונקבה. והם ילכו ויולידו לי, יוטילו לי הרבה ביצים. חלק אני אמכור, חלק אני אוכל. בביצים שנשאר, אני אמכור אותם, אקנה לי חמור. ויקח את החמור הזה ויתן לילדים 5 שקל סיבוב על החמור. עם כל הכסף הזה של הביצים ושל החמור, אני בינתיים אלך, אקנה לי, אני יודע מה, אקנה לי טווס. קור את הנוצות של הטווס, ואז יהיה עשירה, ואני אקנה לעצמי סמלה יפה, ויבוא אליי איזה אחד יפה, תואר, איזה נסיך, מישהו סוף סוף אני אתחתן, יראה שיש לי כסף. יתחתן, יגיד לי, שלום עלייך גברתי, מה שלומך? ואמרה לו, שלום עליך אדוני, רק עשתה אדוני, חלק, נשפך כל החלב על הרצפה. אומר המדרש שלא תעשה תוכניות,
אתה עושה תוכניות, הקדוש ברוך הוא יש לו תוכניות אחרות. איך אמרו, אתה רוצה לספר בדיחה להקדוש ברוך הוא? ספר לו על התוכניות שלך. הוא כבר צוחק, הוא מתגלגל מצחוק על התוכניות שלך. אתה אומר, אני אעשה, אני אקנה, אני אביא. בכלל אתה באק ואביה אחר. יש לו מסלול אחר במיוחד בשבילך. לכם, החודש הזה לכם. תדע לך שאתה רק הולך ודואך. כל יום שעובר אתה רק מתקרב לסוף. אם אדם חכם, אומרת הגמרא יהודה לצוטה, חכם לב זה משה רבנו. חכם לב ייקח מצוות. כל ישראל יתעסקו בביזה כמו שיתעסק בארונו של יוסף. אדם שהוא חכם אוסף עוד תורה, אוסף עוד מצוות, שובר את המידות שלו, סותם את הפה שלו. הזוהר כותב פרשת מצורה דף נון ג' שמי שמדבר לשון הרע לא יעזור, חייב יהיה לבוא עליו יסורים. זה אחד מהאבונות שהוא מאיר את הנחש העליון ועושה עליו כתרוגים, ויהיה חייב לבוא עליו היסורים בעולם הזה, אם הוא עשה על זה אחר כך תשובה. אם לא עשה תשובה, זה אחר כך בעולם הבא. לכן בשביל מה באנו לעולם? לעמוד בניסיונות. שמור את הלשון, שמור את העיניים, תהיה ילד טוב, תלמד לשתוק גם בבית עם האישה, תלמד הרבה פעמים לשתוק. הכי בריא זה לשתוק. אומרת הגמרא, גם אביל מחריש כחכם יחשב. צדיק ט' מסכת פסחים, שתיקה יפה לחכמים, קל בחומר לטיפשים. תשתוק, תלמד הרבה לעבוד על הלשון שלך, תלמד לראות בעיניים שלך. אתה רואה איזה משהו לא צנוע, שבור את העיניים שלך, שבור עכשיו את עצמך ותוריד את תוריד את העיניים. כנס לבית מדרש, כנס לבית כנסת, לא יכול להיות שאתה תפסיד, אתה רק תרוויח מזה. אדם שלומד תורה, אדם ששם צדקה, השם סופר לו כל שקל, סופר לו כל דקה. לכן, החודש הזה לכם, תזכור, אתה הולך ודואך, זה רומז אליך. אין אדם לוקח איתו אלא תורה, מצוות, מעשים טובים, ואז יקבלו את פניו בגן עדן, בשיר ובהלל, בצלצלי שמע ובצלצלי תרועה. הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ישועות ונחמות. מי שרוצה ספרים שלנו ב-USB נמצא בחוץ אצל דניאל. הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם שפע רוחני וגשמי. יראו עינינו וישמח ליבנו בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן.